מוריצקה כתב חיבור בנושא "אמא יש רק אחת". אמא שלחה אותי למרתף להביא 5 צנצנות ריבת שיזיפים. חזרתי ואמרתי לה, אמא, יש רק אחת. ובהונגרית, אניוקה צ'ק אג'וון. זו אמי, שושנה, כמעט בת 89, מטופחת, פעלתנית ובעיקר שמחה במשפחתה. אני, כנראה כמו רבים בני הדור השני, לא שאלתי שאלות על העבר. לעזרתי הגיע הדור השלישי. יעל נכדתה ואורן בן זוגה ראיינו וצילמו אותה לפני 10 שנים, מספרת את סיפור חייה. בואי נתחיל שאני בעצם נולדתי ב-1931, לפני המון שנים. מהצד של אמא שלי היו יחסית שומרי מסורת. ומצד אבא שלי הם היו אסימילנטים. אחותי אדית נולדה בברקסס ב-1926. אני כבר נולדתי בבודפשט, מה שנקרא המעמד הבינוני בזמנו. לא עניים, אבל לא עשירים. היה לנו עקרונית הכל. אמא שלי לא עבדה, ואבא היה סוכן לגלנטריה, והוא בעצם נסע בכל הארץ, בהונגריה. הלכתי לבית ספר יהודי, לא הייתי תלמידה כל כך טובה. ב-42 אני התחלתי את הגימנזיום יהודי של בודפשט, שהיה לזה שם מאוד טוב. ב-1944, ב-19 למרץ, הגרמנים כבשו את הונגריה. זה היה יום ראשון, ואני הייתי בבית ספר. לא אשכח את זה אף פעם. אנחנו בכיתה, נכנס המנחל, והוא אומר לנו, בנות, הגרמנים כבשו, נכנסו להונגריה. אני מאוד מבקש, לא בקבוצות, לאט לאט להתפזר וללכת הביתה. צמרמורת יש לי בראש. באותו יום בבוקר, אבא שלי נסע עם אחות של אמא שלי, והוא שמע כבר בתחנה מה שקרה. הוא אפילו לא לקח אותה הביתה, הוא לקח את הרכבת בחזרה לבודפשט, ואז כבר הגרמנים עמדו ביציאה, וביקשו תעודות, והוא ראה כבר שאלו שהיו עם זקן ועם כיפה, ופה כבר שמו בצד. הוא נסע תמיד עם מינוי לרכבת, ובביטחון הוא הרים את זה. אז עוד לא ידעו מה זה, לא קראו ונתנו לו לצאת. מימין ולמשמאל כבר לקחו ועצרו את היהודים באותו יום. מ-5 באפריל אנחנו היינו צריכים לשים את הטלאי הצהוב. כולם. פה יש גם כן אפיזודה. נתנו לי גם, כל אחד עם הטלאי הצהוב, ואבא ואמא היו בבית ושלחו אותי לקנות חלב. אף אחד לא באיתי. אז אני הייתי מאוד גאה שסומכים עליי, והכל אני לא קלטתי את הכל. אבל אחרי הרבה שנים אני שאלתי, שאיך נתנו לילדה לצאת לבד פעם ראשונה עם טלאי הצהוב. קשר עם המשפחה הגדולה כמעט שכבר לא היה לנו. ואנחנו אפילו לא ידענו מה קורה איתם. לא חימנו. אז אבא כבר לקחו אותו למחנה עבודה. ואז אמא שלי הייתה צריכה לחפש
דירה, לאן לעבור, מפני שבראשון ליולי היו צריכים לעבור לבית שמסומן עם הטלאי הצהוב. ואבא שלי היה בדיוק בחופש מהמחנה עבודה. ואנחנו מסתכלים בחוץ, ואנחנו רואים שבאמצע הרחוב עם ידיים מורמות היהודים הולכים. אז אבא שלי אמר, מה שיהיה איתכם, זה יהיה איתי גם. אני לא חוזר למחנה עבודה. וזה באמת ככה זה היה. את אחותי החבר לקח לאיזה מקום מסתור. בנובמבר עברנו למקום אחר. זה נקרא ודת הז, בית מוגן. נתנו השוויצים והשוודים תעודות מגן, כאילו. זה היה הוולנברג, שהבית השוודי, הוא אסף הרבה יהודים, והיו הרבה יהודים שהוא הציל בזמנו. וכמובן זה היה כבר עוד יותר גרוע, אז כבר אני לא יודעת כמה משפחות ובבית מדרגות, ופשוט אספו את היהודים. ואז לילה או יום אחד באו והוציאו אותנו לכאילו סלקציה. לקחו אותנו לבודה, בצד השני של הדנובה. זה היה בית הרושת ללבנים. בדרך כלל הבית הרושת הלבנים זה היה מקום איסוף. זה היה כבר בעצם בנובמבר. ואמרו שבצד הזה יעמדו כל אלו שמתחת גיל 16, ובצד השני מתחת גיל 45, 46. טוב, אני הייתי בת 13, 40, כן. כל אלו, מגיל 16 עד גיל 45, זה מה ששמעתם שהצעדת המוות. פשוט לקחו אותם ברגל, התחילו לקחת אותם לכיוון אוסטריה. מי שנשאר, מי שלא, לא. ואז לקחו אותנו בחזרה לגטו. ואני הייתי גיבורה, כרגיל. אמרתי, אני בגטו? לא יודעת, הגטו זה נשמע לי דבר נורא, אני לא רוצה להיות בגטו. אז היה אפשרות שאת הילדים לקחו הרד קרוס, הצלב האדום, לכאילו מין בתי ילדים. חלקתי עם הילדים, כמובן שזה היה גרוע מאוד, ובכל זאת התגעגעתי וכתבתי שאני לא כל כך רוצה להישאר פה, ואז אמא שלחה מישהי, איזו אישה מבוגרת, לקחת אותי בחזרה לגטו. וחלכתי, ושוב נפגשנו. לא יודעת מתי נודע לנו את כל הבתים האלו. גם את זה אולי שמעתם, לקחו ויראו את הילדים לדנובה. ואז בעצם נשארנו בגטו. גם משם פעם אחת יצאתי, שזה עוד היה אפשרות, הרי זה היה מגודר, והיה כמה כניסות, ולא היה לנו מה לאכול. ואז אמרתי שאני יוצאת ואני עשיתי סיבוב מהבית הקודם, והבית עם הטלאי הצהוב, ואת המכירים ביקשתי משהו שאני אקח בפנים. וקיבלתי קילו פרק לא טחון, וזה כרוב. זה מה שאני זוכרת, אני לא יודעת עוד יתר. וחזרתי לגטו. מה שהביאו לנו לאכול, זה היה כל יום צלחת מרק ובצל, שזה היה סגול, ו20 גרם לחם לילדים. ב-24 בדצמבר, הרוסים הרי התקרבו,
הקיפו את בודפשט. וזה התחיל 3 ימים, זה בקריסמס, יום ולילה, התקפה, עם טנקים, עם אווירונים, עם הכל. ואז כבר אמא שלי לא יכלה וירדנו למרתף. היות שהיה לנו הפרק, אז אנחנו אכלנו כל יום, וזה אופיום, וישנו. לא היה שום דבר אחר. אז גם פה חלק נפל לי, מפני שהיינו במרתף, אבל ישנו. זה היה כזה מטושטש. ב-18 בינואר, הרוסים שחררו אותנו. יחסית המשפחה שלי, אבא, אמא, אחותי ואני נשארנו ביחד. הלכנו בחזרה לדירה הראשונה שלנו. עדר אחד היה עם פצצה, אבל זה לא התפוצץ. אחותי ואצ'י, המחזר, תקף באו ועזרו לנו. ואז ראיתי פעם ראשונה איזו גבייה שמה, ועזבתי את הכל וברחתי משם. ובעצם אנחנו על הקרובים לא ידענו שום דבר. לאט לאט באו החדשות שלא חזרו ומה קרה. אז אמא שלי התמוטטה. דודה אחד, זאת שאבא שלי לקחה אותה, היא חזרה מאושוויץ. דודה שלי שגרנו ביחד, היא הייתה בליכטנברג, וזה היה כבר קיץ 45. הודעה לנו שהיא חזרה. אבא ואני הלכנו להביא אותה הביתה. אור ועצמות, ומלא עם קינים. הייתה במצב נוראי, ובא רופא, או שתהיה אבא שלו תהיה. לא היה מקום לתת לה זריקה, ושהאור היה דבוק על העצם. כמובן גם אז לא היה מה לאכול. באותו בית שגרנו היה הדפוס, ובישלו לעובדים, אז איכשהו קיבלנו שם משהו. היינו צריכים איזשהו מקום כסף. ואבא, הוא הכין לי מזוודה קטנה עם חוטים ומסרג וקלנטריה. כל אורך הקרוב אלינו לא היו חנויות. זה היה הכל הרוס. ואז שמתי את המזוודה הקטנה ומכרתי. וזה היה כמה שבועות, אני יודעת, שמה שמכרנו זה היה לנו הכסף. אבל אחר כך היה יחסית תקופה נורמלית, שאבא כבר הרוויח, אני חזרתי לבית ספר, והיה מינוי לאופרה, והלכנו לקונצרטים, ומינוי לבריכה, ובית ספר לריקודים, וחבר'ה, ובילינו. זה היה 48. במאי הכרתי את תומי, והוא ליווה אותי הביתה, אמא שלי כמובן אחורנית, מפני שלא נתנו ללכת לבד. טומי, אבי ז"ל, בנם של ארז'יקה ובנדי סילארד, נולד ב-28 ביולי 1927. ילדותו ונעוריו, יחד עם אחותו הצעירה ורה, עברו בבודפשט.
במלחמת העולם השנייה נלקח אביו בנדי למחנה מאוטהאוזן, ממנו שוחרר על ידי האמריקאים. ארז'יקה אמו וורה נשארו בגטו בבודפשט. טומי נלקח למחנה עבודה, ומשם נשלח בצעדת המוות לכיוון גבול אוסטריה. ליד העיירה גוניו, כ100 קילומטר מבודפשט, ברח טומי והתגנב ברכבת חזרה לבודפשט. כשהוא באפיסת כוחות ובמשקל 30 קילוגרם, הגיע לאמו ואחותו בגטו. לאחר המלחמה החל טומי ללמוד רפואה באוניברסיטה בבודפשט. הוא היה כבר באוניברסיטה שנה שלישית, הוא רצה להיות רופא. אבא ואמא שלו נכנסו לסוכנות. כאילו, מה קורה? לעלות לישראל. ואז אמרו להם שאי אפשר, רק עם הצעירים. ואז טומי אמר, אוקיי, אם זה ככה, אז אני אעזוב ואני אעלה. לא היה לנו מושג על מה מדובר. אז אמרתי, טוב, אבל בלעדיי אתה לא נוסע. ואז באותו ערב, אמא ואבא הורידו את הטבעת, ואז שברנו צלחת, זה פה לא נחוג לעשות, זה כאילו עשינו אירוסים. רק שיהיה להם ההרגשה שאנחנו פעם נתחתן. חזרתי לבית ספר אחרי פסח, ב-12, באו שמבקשים אותי לצאת החוצה. טומי עומד שם ואומר לי, ב-2 יש רכבת מאורגן לצאת מהארץ. טוב, הלכתי הביתה, הוצאתי את הדברים מהתיק של הבית ספר, אמא שלי בכתה במטבח, אני בכיתי בחדר, שמתי כמה דברים, לא אחותי, לא אבא שלי, אני נוסעת. יצאנו לכלא טיפה ירבה, ופתאום אני רואה את אבא שלי מהרציף. ז'וז'י, תרדי, את לא יודעת מה את עושה. אל תיסי, בוכה. כמובן שאני התחלתי גם לבכות. ואני מתכופפת לקחת את התיק והרכבת מתחיל לזוז. ואבא שלי נשאר שם, ושלום שלום. בלילה היינו צריכים ברגל לעבור לצ'כיה, ואני בכיתי כל הלילה. מה עשיתי? מה אני עושה פה? מה אני עושה פה? אז החלטתי, ז'וז'י, את די שמה שבישלת, את אוכלת את זה. זה מה שיש. החלט, צריכה ללכת עם זה. הגענו לברטיסלבה, אז היה קבוצה יהודים, הורידו אותנו מהרכבת, אבל כאילו 10 ימים היינו צריכים לא לצאת. כמובן, אני יצאתי. ושאני רציתי לראות את ברטיסלבה. מברטיסלבה עם אוטובוס לקחו אותנו לווינה. ואנחנו היינו בארזברגר גאסה 2, זה היה מין בית ספר, שוב המונים, זה מקום איסוף, עשו רשימות ומתי ואיך, ורצו להפריד אותנו. שאני עם לא איתה, עם אל, והוא סילארד. אז מה עושים? אז אין ברירה, צריך להתחתן. ובל"ג בעומר התחתנו. 34 זוגות, היה כובע אחד, קראו לטומי, שבעצם איך קוראים לך? שם יהודי, לא תמש. אז הוא נזכר במרדכי. ואיך קוראים לאבא שלך? משה. סתם, out of the blue. אני כן ידעתי שלי בעצם קוראים מרים, זה נתנו שאני נולדתי,
ואבא שלי היה דוד ועם רחל. ואז היינו בווינה והיינו בזלצבורג כמה שבועות, והיינו ליד ברי טרני, גם כן מקום איסוף. עלינו על האונייה עצמאות, וב7 ליולי 49 הגענו לארץ. חומיימים, וישר מהאונייה עם איזה אוטו מסע לקחו אותנו לא פחות ולא יותר מה שעמק בית שאן בקבוצת אבוקה. מה זה היה? כלום. כמה בתים ערביים, היה לכל הקבוצה, אני לא יודעת, על 5 כוסות או משהו כזה. הטראומה שלי מהעכברים זה בעצם מתחיל בקבוצת אבוקה שהיה מלא עכברים, ופעם אחת נשך אותי. היינו חודש ימים רק בקבוצת אבוקה, ואז לקחו אותנו לאשדות יעקב. תומי עבד להמליך זיתים. היה מבסוט. אבל אני לא אהבתי. אני לא אהבתי משכל ערב היינו צריכים ללכת לסידור עבודה, ואז אמרו, מה לעשות מחר? אני אגידו, מה לעשות מחר? זה לא בשבילי. ואז לקחנו את כמה חפצים שלנו, ואת 2 מיטות סוכנות, שזה קיבלנו, ונסענו לקיבוץ וו. קיבוץ וו זה ליד ראשון לציון, ועד שהגענו חדר לא היה. אבל יכולנו לעלות למגדל מים. מעל המגדל מים היה מין חדר עם החלונות שיראו, שזה היה בעצם השמירה. אז נתנו איזה סולם רופף ועלינו וכמה חודשים גרנו שם. אני התחלתי לעבוד בתל אביב במפעל לוואפלות, פישינגר. מאוד רחמו וקיבלתי לירה 20, 7.20 לשבוע. מזה אנחנו היינו. התחלתי איכשהו להרגיש לא טוב. נסענו לתל אביב ואמרתי לידיד, גם הוא נסע, אתה יודע, אני לא מרגישה טוב, לא טוב לי. בא לי להקיא ואין לי אשת לאכול ופה ושם. אז הוא אמר שאולי את בהיריון. אמרתי, סליחה, אני יכולה להיות בהיריון? והיה כבר קשה לי לנסוע לתל אביב. הציעו לנו לעבוד בבריכת שחייה בחולון. גרנו בקופה. תומי היה המציל, ואני עבדתי בקופה את כמה חודשים עד הלידה. ואחר כך שהצלחנו להשיג איזה צריף, 2 חדרים. אני כבר לא צריכה להגיד שלמעלה רצו העכברים. גבי נולד ב-1950. האמא של החבר טוב שלנו, דודה בלנקה, היא באה לפעמים והיא הייתה הגודמזר. כבר כמה חודשים אני שמתי אותו במעון, וב7 כבר ניקיתי איזה בית קפה. חברים היו, לא היה בעיה לעשות מ3 כפות אבקת ביצה איזשהו עוגה. הייתה תקופה שלתומי לא היה עבודה. הרי את הבריכה גמרנו, הוא בא, השכם בבוקר למקום עבודה שלי, הוא אומר, תראי, אני ראיתי בעיתון איזה פרסומת שמתחיל קורס, כוח עזר כאילו, לבית חולים. אמרתי, תשמע, אם אתה מקבל שם ארוחת צהריים, תלך ותלמד. לעצמי ולגבי אני אדאג. אז התברר שזה בעצם ריפוי בעיסוק. ויש לו ידיים נהדרות.
ואחרי אני יודעת 3 חודשים או כמה, הציעו לו עבודה בשער מנשה. ב-53 עזבנו את חולון. קיבלנו דירה, והוא עבד בבית חולים בריפוי בעיסוק. אני לא עבדתי את 5.5 שנים שהיינו בשער מנשה, ודני נולד שם, ב-55. אז כבר היה לנו 2 ילדים, דירה, אבל אני הייתי צריכה משהו לעשות. הרגשתי שזה לא הולך. השגנו בחיפה תעודת עולה, וכתבו על זה למטרה של דירה בלבד. ואז בדצמבר 1958 עברנו לכפר סבא. כבר אני חושבת בינואר קיבלתי עבודה ברמת חשבים במכולת. קצת ידעתי לתפור, אז גם תפרתי לאחרים ותיקנתי, ואז תומי התחיל ללמוד לתואר, שהוא בעצם 1.5 שנה לא עבד, ולקחנו הלוואות ימינה ושמאלה, ואחרי זה כבר הוא עבד במשרד הבריאות בבית חולים נביון. נכנסנו בצורה כזאת לחובות, שמה שהרווחנו איכשהו שילמנו, אבל מחיה לא היה. אז מה עושים? פותחים חנות, בלי שום דבר. אז עוד כתבתי לאחותי וסיפרתי לה, ונדמה לי שקיבלתי $300, אבל תשמעו, זה הצליח. אמרו שאני משוגעת, וכך התחלתי את החנות שעשיתי 20 שנה. במרץ 1987 אבא נפטר. אמא המשיכה את פעילותה האינטנסיבית, פיסלה ולימדה פיסול. את הברידג' לא זנחה, מלמדת ומשחקת באדיקות ובהצלחה. היום הציור מרגיע אותה. בקיצור, ללא זמן פנוי. טוב, הקצב קצת הואט, אבל עדיין צריך לקבוע איתה מראש. דבר אחד אני יכולה להגיד, שמה שהשגנו ומה שיש זה עם 2 הידיים שלנו, בלי עזרה ובלי שום דבר. זכיתי למשפחה כזאת. אני רק יכולה להגיד תודה רבה. רק תודה רבה. וזה מה שיש לי.